אני תמיד אומר לאנשים בוויכוחים בהרצאות על גיל העולם, יש לי שני דרכים להוכיח לך שהעולם הוא סך הכל בין כמה אלפי שנים. הדרך הקצרה והדרך הארוכה. מה אתה מעדיף? מה אתם מעדיפים? אני יכול 4 שעות עכשיו לתת לכם על זה דרשה, ובסוף כולכם תשתכנעו, אני יכול לעשות את זה בשתי דקות. מה אתם מעדיפים? כנראה גם לים יש את איכשהו בספיגת מרח. בשתי דקות, נכון? בשתי דקות? בואו אני אכיח לכם בשתי דקות. כמה אנחנו נגיד 30 איש פה, כן? 30 איש. אז נגיד שעכשיו אנחנו החלטנו לשאול בין כמה הוא. אנחנו לא יודעים בין כמה הוא. כל אחד צריך לכתוב על נייר בין כמה הוא. אז אני כתבתי 22, הוא כתב 24, הוא כתב 30, הוא כתב 17, אחד כתב 70, כל אחד כתב גיל אחר. כל אחד כתב גיל אחר. שומעים? עכשיו, הייתכן, יש לנו עכשיו 30 גרסאות בין כמה הוא, הייתכן שכולנו צודקים? מה במקרה הכי טוב יכול להיות? שרק אחד מאיתנו צודק, אולי. גם זה לא בטוח, נכון? אולי כולנו טעינו. נכון? לא בטוח שדייקנו, אבל במקרה הכי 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 טוב, רק אחד מאיתנו יכול להיות צודק, לא כולנו. מסכימים? כן. עכשיו תגידו לי בבקשה, כמה מחקרים על גיל העולם היו ב-30-40 שנה האחרונות? אלפים. אין אוניברסיטה בעולם כמעט שמכבד את עצמה שלא מתעסקת בזה. אין מדענים באופן פרטי במימון ממשלת ארצות הברית או אירופה או ישראל שלא מתעסקים בסוגיה הזאת בין כמה העולם. האם ראיתם פעם שני מחקרים שהגיעו לאותה תוצאה בלי קשר אחד אל השני? לעולם לא ראינו כזה דבר. אז אני שואל, אם יש לנו 10,000 גילאים שונים לגיל העולם, זה טוען 10 מיליון שנים, זה טוען 300 מיליון, זה טוען 300 ביליון, זה טוען 40 מיליון, כל אחד יש לו גיל אחר. אדם פיקח, לא צריך להיות גאון באוניברסיטה ללמוד את כל הבבלת שלהם שהם מלמדים שם. ראש בריא, common sense. אדם שרואה 10,000 גילאים שונים, אם לא 100,000, אני כבר לא יודע בדיוק את המספר, אבל זה ודאי אלפים, הוא יבזבז דקה על הפלגמטים האלה או לא? אני שואל אתכם עם יד על הלב. למה לי לבזבז דקה מהחיים שלי על הטמטום שלהם? אם כל אחד מהם שהלך לאותם אוניברסיטאות ולומדים באותם שיטות של carbonated, carbon 14, של extrapolation, של כל השיטות האלה, וכל אחד מגיע לגיל אחר, מה אני מיד מבין? כולם מדומיינים, כולם מתעסקים בהשערות. עכשיו בואו אני אגיד לכם דבר שאולי לא ידעתם. יש כזה דבר שנקרא מדע אובייקטיבי ויש מדע ספקולטיבי. מה ההבדל? מדע אובייקטיבי פירושו, אדם יש לו כאב ראש, כל פעם שנותנים לו שני אדוויל עובר לו הכאב ראש. נתנו את זה לרובן, עבד, שמעון עבד, לוי עבד, יוסף עבד, 1,000 אנשים נתנו, כולם דיווחו שעבר להם תוך שעה כאב ראש. זה נקרא מדע מדויק. זה עושה משהו למערכת העצבים, וזה מוציא את הכאבים, אי אפשר להתווכח. דוגמה, זה שיש חמצן בעולם, זה מדע מדויק. כל מקום שהיו עד היום, מדדו, ראים שיש חמצן. אז זה מדע מדויק. כל הדברים, זה שבלי דם בגוף אי אפשר לחיות, זה מדע מדויק, אי אפשר לסתור את זה. זה ש2 פלוס 2 זה 4, כולם יודעים, אי אפשר לסתור את זה. אבל יש מדע שהוא נקרא מדע ספקולטיבי, הוא מבוסס על השערות, ספקולציות. למשל, אתן לכם דוגמה. דוגמה, אדם בא לרופא, אומר לו, דוקטור, אתה רואה את התינוק שלי, הוא בן 3 חודשים, תשקול אותו בבקשה. הדוקטור שוקל את התינוק, התינוק שוקל קילו, בדיוק קילו, בן 3 חודשים. שוקל קילו, אומר לו, טוב, תן לי לרשום את הפרטים, וזה, פתאום החולה הזה נעלם. הדוקטור, האיש והבן שלו נעלמו. כעבור שנה באותו יום בדיוק, נכנס עוד פעם האיש למרפאה, אומר לו, דוקטור, תשקול בבקשה את התינוק. הוא שוקל, הוא רואה שהתינוק שוקל 10 קילו עכשיו, כעבור שנה. הוא בא, רוצה לרשום פרטים, הוא ברח. עכשיו הוא לא יודע כלום על התינוק הזה. באים אליו, אומרים לו, תגיד, מה אתה יכול להגיד לנו על התינוק? הוא אומר, פשוט מאוד. אני יכול להגיד לכם שבשנה הבאה הוא ישקול 100 קילו. למה? אם מלפני שנה לעד היום, בדיוק בשנה הוא הכפיל את עצמו פי 10, זה קצב הגדילה שלו.
נמצא, שנה הבאה הוא יהיה 100, שנה אחרי זה 1,000, שנה אחרי זה מיליון, שנה אחרי זה ביליון וככה. עכשיו, הם עושים את זה הפוך, ברוורס. למה? תכף, הם עושים את זה באקסטרפולציה. מה פירוש אקסטרפולציה? הם רואים חומר שגדל מנקודה מסוימת לנקודה מסוימת, בקצב מסוים, ואז הם משערים שאם הוא הגיע לכזה דבר, סימן שהוא בין כך וכך שנים. אני אשאל אתכם שאלה, אדם, מאיזה גיל עד איזה גיל הוא גדל? מגיל 0 עד גיל 18, מ-18 עד גיל 120, מה קורה לו? או שקצת נופל, מתכווץ, או שנשאר אותו דבר, אבל ודאי לא גודל. לפי הממצאים שלהם, ב-18 שנה הגעת מגרם אחד ל-300 קילו, אז אתה ודאי בגיל 120 תשקול 300 טון, 300 אלף טון, לא יודע כמה. זאת אומרת, זה השערות שמתאימות לילדים בגן ילדים. מישהו רציני מיד, למשל אצלי באתר שלי, אני לא מדבר בלי קבלות. כל מה שאתם רוצים, בבקשה, כנסו לאתר שלי, יש תשובות להכל שם. הבאתי גוי אחד מטקסס, קוראים לו רוברט ג'נטרי. לא יהודי, לא דתי, לא כלום. הוא משתמש בדיוק במה שהם משתמשים, והוא מדען מהמפורסמים בעולם. אין אחד שלא יודע מי זה רוברט ג'נטרי. שני סרטונים שלו, הכנסתי אצלי באתר. מה זה נוגע לדת? לא נוגע לדת. כיוון שהחילונים מחפשים תירוצים לא לשמור תורה ומצוות, ואחד התירוצים הכי עלובים שלהם והכי שכיחים שלהם זה גיל העולם, מיליונים, מיליארדים, כאילו שזה מעניין מישהו, בין כמה העולם. מה זה מעניין אותנו? סתם ויכוח עקר. מה אכפת לי? יש אדם הראשון, מבחינתי ביום שהוא נולד ונברא, התחיל החיים. זהו, מה שהיה לפני, את מי זה מעניין? רק לא מסתבר שבורא עולם יברא עולם מיליארדים של שנים, ורק אחרי מיליארדים של שנים פתאום יברא בן אדם. בשביל מה? אז מה הוא החזיק את העולם 100 מיליון שנה או 100 מיליארד שנה או 10 מיליון שנים, אם הוא רק חושב לברוא את הבן אדם בעוד 10 מיליארד שנים? בשביל מה? לא, אז בשביל מה? אז מתי? אז בשביל מה היה צריך כל כך הרבה זמן, כן? עד שבראו אותו. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה, כי מהאדם הראשון אנחנו יודעים 5772 שנה, זה יש לנו היסטוריה רצופה, זה מה שיפה ביהדות, אין לנו גאפ, אין לנו 10 שנים שנעלמו או 50 שנה שנעלמו, אנחנו יכולים להגיד מי הוליד את מי, לחשב מגיל הזה עד גיל הזה, מתקופה הזאת עד התקופה הזאת, יש לנו חישובים, מחברים את הכל, זה הקלנדר שלנו, הלוח שנה. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא, רוברט ג'נטרי הזה מדבר על כל השיטות הידועות היום בעולם, באוניברסיטאות, לחשב את גיל העולם, ועושה מהם בדיחה כזו עלובה, שאחרי שאתה רואה את הסרט הזה, אתה לא יודע אם למרות את השערות שלך או לא. איך בזבזנו על השטויות שלהם חצי דקה? זה לא אני, לי אל תאמינו. תאמינו לא, הוא יודע בדיוק מדע, לא פחות מכל המדענים האלה. למשל, אחד השיטות הידועות זה פחם. הם מחשבים לפי מכרות פחם. הם רואים איך הפחם, כלומר עוד כמה שנים עברו ועוד כמה שנים, ואיך הוא משתנה, משנה צורתו. אז הוא מביא שלושה חתיכות פחם שהם מראים. זה בין שנה, זה בין כך וכך שנים, וזה בין מיליוני שנים. אחר כך הוא מביא חתיכות של פחמים שלפני שלושה חודשים נוצרו. ממש, לא. הוא מראה את שניהם בזכוכית מגדלת, והוא מראה לך שאין שום הבדל. זה שהם אומרים מיליוני שנים, לזה שהוא מראה שזה כמה חודשים, מראה לך את זה במבחינה. אומר, מישהו יכול להראות הבדל אחד בין זה לזה? אין שום הבדל. אז איך הם מוכרים לנו את הלוקש הזה? כל מיני דברים מדהימים. חייבים לראות את הסרט הזה, נקרא The Fingerprints of the Creation, טביעות האצבע של הבריאה. הוא מגיע למסקנה חד משמעית שהעולם הוא בסך הכל בין כמה אלפי שנים. זהו. חד וחלק, כמה אלפי שנים. הוא לא יודע שזה 5,000, כמובן. הוא לא יודע, כי הוא בעצמו מודה שאין דרך לחשב גיל מדויק של העולם. דרך מדידות וחישורים אף אחד לא יכול לחשב. אז אני אמרתי, אם כל המדענים היו מגיעים לאותו אריה, למשל זה אומר מיליון, זה אומר מיליון 100, זה אומר 900,000, זה אומר 970,000, כולם קרוב למיליון, היה לי חשש. אתה אומר, זה לא יכול להיות, כולם הגיעו במחקרים שונים לאותו גיל פחות או יותר, בואו נבדוק מה הם אומרים. אבל שזה אומר לי 10 מיליון, וזה אומר לי 300 מיליון, וזה אומר לי ביליונים, מה לי לבזבז עליהם דקה? יכול להיות שכולם צודקים? לא. על אחד מהם שאולי יום אחד יקלע למטרה, אני אבזבז את הזמן שלי? יש לי דברים הרבה יותר חשובים לעשות.